פרשת האזינו, זה לא השבת הזאת כמובן, השבת הזאת היא פרשה של חג, אבל אנחנו נתייחס לפרשה שהייתה אמורה להיות השבוע, מה שקראנו בשני, בשבת במנחה בשני ונקרא בחמישי בעזרת השם, האזינו השמיים והדברה, ותשמע הארץ עם רפי, יערוב כמטר לקחי, תיזן כדן עם רזי, כי שעירים על הדשא, וכרביבים על העשב, כי שם אדוני יקרא, אבו גודל אלוהינו, הצור תמים פעולו, ככל דרכיו משפט. אל אמונה ואין עוול. אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. שחט לא לו, בניו מומם, דור יקש ופתלתו. על אדוני דגמלו, זאת עם נבן ולא חכם. על הוא אביך כניך, ועשיך ויכולניך. זכור ימות עולם, בינו שנו דור ודור. שעל אביך ויגדך זקניך ויום ירולך, מאחל עליון גויים, בהפרידו בני אדם. יצב גבולות עמים למספר בני ישראל, כי חלק אדוני עמו, יעקב חבל נחלתו. ימצאו בארץ מדבר, ובתו הלל ישימון. סובבנו, יבוננו, יצרנו כישון עינו. כנשר יעיר קינו על גוזליו ירחף, יפרוס כנפיו יקחהו, יסיים על עברתו. אדוני בדד ינחנו, ואין עמו אין לך. נסתפק בפסוקים הללו, רבותיי, שירת האזינו, זוהי השירה הגדולה שעליה נאמר, וענתה השירה הזאת בעם להד. לעד. זאת השירה, רבותיי, שהיא כביכול עד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. האזינו השמיים והדברה, לקח הקדוש ברוך הוא שני עדים, את השמיים ואת הארץ. למה לקח את העדים הללו? על פי שניים עדים יקום דבר. צריך עדים שקיימים לעולם. מי קיים? השמיים והארץ. ועוד, יד העדים תהיה בו בראשונה לעמיתו ביד כל העם האחרונה. אם חלילה חס ושלום עם ישראל לא בסדר, הראשונים שפוגעים חלילה בהם, בגוי, בשונאי ישראל, זה השמיים והארץ, ועצר את השמיים ולא יהיה מטר על שונאי ישראל. רבותיי, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אנחנו בניו של מקום. עוד לא פגשתם אבא ששונא את הבן שלו, אלא אם כן הוא חולה נפש. אבא אוהב את בנו. האב מוכן לעשות הכל למען הצלחת הילד שלו. ההורים ייתנו את נשמתם בשביל בניהם. זה בשר ודם. זה גם בבעלי חיים. הבורא יתברך. אל מי תדמיוני ואשווה? זה לא... כשאנחנו אומרים, אהבתי אתכם, אמר השם, בנים אתם לשם אלוהיכם, רבותיי, זה אפילו לא בדיחה לנסות להשוות את האהבה של בני האדם לאהבתו של מקום. אהבה שלו היא אהבה ללא גבולות, ללא תנאים, ללא... אין כלום, רבותיי, הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל אהבת אמת. וזה לא אהבה שהוא מצפה ממך למשהו. אין פה שום דבר שהשם לא צריך מאף אחד כלום. כולם צריכים לו. והוא אינו צריך להם. אין בבריאה מישהו שיכול לתת לקדוש ברוך הוא משהו, כי חס ושלום איננו בעל חיסרון. אפילו אבא שאוהב את הבן שלו, יש פה איזה סוג של אינטרס. הבן שלו יביא לו, יטפל בו, יקנה לו, הוא יעשה לו כבוד, הוא יצליח אז יהיה לו כבוד. הבן שלי ככה, והבן שלי ככה, הבן שלי טייס, הבן שלי טייח, הבן שלי טיירה, כל אחד עם הסיפור שלו. אבל הוא מתגאה. לאדם שיש לו ילד רע, בר מינן לא טוב, מה הוא? לפעמים קץ בו ושונא אותו והיה מעדיף שלא ייוולד. ההודעה את זה לקדוש ברוך הוא, בנים אתם לשם אלוהיכם. הגמרא אומרת, אמר רבי מאיר, אפילו בזמן שישראל חוטאים למקום, נקראים בנים, שנאמר, שובו בנים שובבים. אף על פי ששובבים, כרואים בנים. אין התניה אצל הקדוש ברוך. אנחנו צריכים להבין, רבותיי, שהאהבה של הקדוש ברוך הוא זה, אין מה להשוות בכלל. אני תמיד אומר, אנשים אומרים, שהם בוכים על הנפטר. בר מינן, שמישהו הלך לעולמו שלא יבוא ולא יהיה. את האמת, תבדקו טוב. ותראו שאף אחד לא בוכה על המת. אף אחד. כל אחד בוכה על עצמו. מה אני אעשה בלעדיו? איך אני לא אראה אותו יותר? מי יהיה לידי? מי יביא לי? על מי הוא בוכה? על עצמו. לא עליו. אם זה האישה, איך אני אהיה בלעדיו? איך הילדים יהיו בלעדיו? אם זה הילדים, איך... כולם דואגים לעצמם.
גם בסוגי האהבות שלנו, אנחנו באינטרס. יש רק אחד, אמרתי תמיד, יש רק אחד שבאמת בוכה על הנפטר, רק על הנפטר, בלי הפסקה. אתם יודעים מזה? זה הנפטר בעצמו. אמרתי להם פעם, יש כאן בתוך בר מינן, בתוך בית האבלים, יש אחד שבוכה ולא מפסיק לבכות. רק אחד. תסתכלו את הצדדים הרוק, כנראה הרב הזה לקח חומר טוב לפני שהגיע. אחד פה לא בוכה, איזה בוכים, כולם מחייכים, יש ירושה. בשולחן ערוך כתוב שאבא שלו מת, מברך ברוך דיין האמת, מברך גם שיחיינו. ברוך דיין האמת שהוא מת, ודיין שיחיינו על הירושה. זה הלכה. אז מצד אחד ככה, מצד שני, אדוני. יש גם תנחומים. רבותיי, כשאדם בוכה, הוא בוכה על עצמו. אבל יש שם אחד, אמרתי להם שהוא בוכה בלי הפסקה. אתם יודעים מי זה? מי זה? זה הנפטר בעצמו. אך בשרו עליו יכאב, ונפשו עליו תאבל. הוא מתאבל על עצמו. הוא היחידי שמבין את האובדן שבמוות. מה האובדן שבמוות? לא המניות. לא הכסף. על זה הוא בוכה שהוא התעסק עם זה. על זה שהוא יכל להשיג כל כך הרבה בעולם הזה תורה בכל שנייה של חייו, והוא השתמש בה לשטויות ולהבלים. אך בשרו עליו יכאב, ונפשו עליו תאבל. יש אבל אחד אמיתי, רבותיי. זה האמת בעצמו. האזינו השמיים ואדבר הזה הנשמה. ואז נשמע ארץ מרפי זה הגוף. רבותיי, גוף ונשמה מלחמת עולם בין השניים. כל ימי חייו של האדם. זה מושך למטה וזה מושך למעלה. זה רוצה תורה וזה רוצה עולם הזה. זה רוצה רוחני, זה רוצה גשמי. מה שזה אוהב, זה שונא. הנשמה שונאת גשמיות, הגוף שונא רוחניות. מלחמה. מלחמה. הגמרא מספרת במסכת בבא מציעא שהרב ישב עם התלמידים שלו, אמר להם, מה אתם רוצים נלמד? נגיד לכם איזה הלכות? נלמד פלפול? הלכות? או שנגיד לכם אגדה? דברי אגדה, כולם אוהבים, מעשיות. אחד אומר אגדה, אחד אומר זה, במרבים. אמר להם הרב, תראו, אתה אומר אגדה, הוא אומר ככה, ואתם רבים, בסוף אנחנו לא לומדים כלום, לא זה ולא זה, למה אתם דומים? לאדם אחד שהיה נשוי לשתי נשים. הייתה לו אישה אחת צעירה ואחת זקנה. הזקנה רואה שיש לו שערות שחורות, והצעירה רואה שיש לו שערות לבנות. הזקנה מורידה לו את השחורות, שישאר לו רק לבן, שיהיה כמוה. והצעירה מורידה לו את הלבן, שישאר לו שחור כמוה, ונעשה קרח מכאן ומכאן. בסוף לא נשאר לו שערות. שתיהם מורידו את כל השערות. גם אתם אותו דבר אומר להם. אתה צועק, זה צעק, זה בסוף אנחנו לא עומדים כלום. בוא נעשה לפחות משהו באמצע. צריכים לדעת. נעשה קרח מכאן ומכאן. הגוף מושך לכאן, השמה מושכת לכאן, תדעך אתה נעשה קרח. אם אתה לא תכריע את המלחמה הזאת, ותחליט שהשלטון צריך להיות של הנשמה. הגוף זה סוס, והשלטון צריך להיות של הרוכב על הסוס. אוי, לא למי שהסוס שולט עליו. אני אפילו לא רוצה להתחיל לחשוב איך זה ייראה. אני לא רוצה לחשוב על התוצאות שלי, איך זה ייראה שמישהו רוכב על סוס והסוס לוקח אותו לאן שהוא רוצה. אתם לא רוצים לדעת איך זה נגמר. רבותיי, האזינו השמיים ואדברה ותשמע הארץ עם רפי. אני רוצה לומר לכם רבותיי שזה ראש השנה. האזינו השמיים ואדברה. אם יש מצב של האזינו השמיים, שהנשמה מאזינה טוב טוב, תדע לך גם הגוף יוכרע ותשמע הארץ עם רפי. ראש השנה ביום כיפור, עשרת ימי תשובה רבותיי, זה הגוף שומע. הנשמה שומעת, האזינו השמיים, תפילות, שופר. הגוף לא אוהב את זה, רוצה לצאת. שימו לב רבותיי, איך אפילו עם הגוף שלך, אתה נכנע, ואתה יושב, ואתה מקשיב, ואפילו אם אתה ממש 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 מקשיב טוב, ובאמת נותן תשומת לב, אתה אפילו נהנה, ויותר מנהנה. אני רוצה להגיד לכם יותר מזה, ביום הכיפורים אפילו, שאתה לא אוכל ולא שותה וגימת לא ישן, מתחילים תפילה בארבע וחצי בבוקר ומתפללים ומתפללים ויש איזה הפסקונת ועוד פעם חוזרים להתפלל בכל היום על הרגליים בצעקות ואתה שומע אנשים אחרי כיפור, איך היה כיפור אחי? איך היה? מוות, איך היה? איך, מה אתה שואל? מה זה חיה? מוות!
לא, לא אכלנו, לא שתינו. איך אנשים אומרים? חבל על הזמן, אחי. אי אפשר לתאר. מה חבל על התגיע? אתה משוגע? איך היה האוכל? איזה אוכל בראש שלך? השתייה? לא היה. אז מה כן היה? כלום! איזה דוס אחד עמד שם על יד הטבע? כולם צעקו, ויאללה! איזה היגיון? אני שאלתי פעם הייתי פה. פה, אני כבר פה 30 שנה בשיעור הזה. השיעור הזה שמשיבו 30 שנה. לפני איזה 20 שנה. הגיעה לפה קבוצת בחורים, וכשה שבזמנו הביאו אותו ניר עליו השלום, עודד, אתה זוכר את עודד? הגיעה לפה בחור בשם עודד. משפחה שלו, אבא שלו, עשיר כמו קורח. הילד הזה הסתובב בכל העולם, וטעם מכל מנעמי החיים, אבל קשר אפילו לא מקרי לא היה לו לדעת. בר מצווה לא עשו לו. כלום! הביאו אותו לפה לשיעור, הוא הרגיש שהורידו כמו הוריד אותך עכשיו בשבט זולו. משהו כזה. הוא ישב פה בשיעור ככה. נהיה אילם. בא אליי אחרי השיעור, אומר לי, תשמע, אני עמום, לא שמעתי דברים כאלה בחיים שלי. אמרתי לו, ברוך השם, הגיע הזמן. הגעת לגיל שאפשר להתחיל. ברוך השם. הוא הגיע עוד שבוע ועוד שבוע, וזו התקופה כמו עכשיו. התקרב כיפור. אני מדבר על כיפור, אומר לי, אני שמעתי את המילה הזאת, מה זה כיפור הרב? אז שמע, יום כיפור זה יום גדול, תפילות, תשובה, שמחפר על העוונות, צום. אני אף פעם לא עשיתי. בשר, חלב, חזיר, שפן, הכל מתערבב, מה זה משנה? לא משנה הסדר, אוכלים הכל. אמר לי, איך אני עושה את זה? אמרתי לו, יש לי הצעה בשבילך. הוא אומר לי, מה? אמרתי לו, מה אתה צריך לעשות אצלי כיפור? אתם יודעים איזה קפיצת מדרגה, פתאום מכלום לבוא לעשות כיפור אצל הרב? עושה לי ככה. הרב, אני מעשן שתי קופסאות מלבור ביום, מלבור האדום. אני אין מצב שאני לא מעשן, לא בשבת, לא בכיפור, ואפילו ביום העצמאות. אני מעשן. אמרתי לו, אוקיי, תעשן! מה? אמרתי, מה, אצלך? אמרתי לו, כן. אני מפריע לך. תהיה איתי בכיפור. אתה רוצה לעשן? אל תעשן ליד אנשים. חיפש לך איזה פינה בשקט, באיזה חור, בשירותים מצידי, תעשן. וואלה, אני אחשוב על זה. לא האמנתי. הרב, אני בא. מגיע אליי בכיפור, מצויד עם סיגריות בשביל היום, למען קדושת היום, מלבור אדום, עוד אז היה קופסאות אמיתיות בצבע אדום, לא היום הכל אפור, נראה כמו מקלט. שם יעזור. היית קופסה עם אדום, משהו כזה של השור. מגיע אליי, יאללה! נכנסים ליום! נתתי לו לאכול סעודה מפסקת. מה יקרה אם אני רעב? אמרתי לו, אתה רעב תאכל? אמרתי לו, אני לא אומר לך מה לעשות. בחיים לא אמרתי לאף אחד מה לעשות. בחיים! תדעו לכם, בשיעורים שלי בחיים לא אמרתי לאף אחד תתלבש ככה, תעשה ככה, תחליף כיפה, תחליף מסיים, תחליף... כלום! לבד! אתה תגיע לזה מעצמך. בישיבה שלי, בחורים באים, יכולים להיות שנה, שנתיים עם הבגדים של רחוב, אנשים אומרים, מה? בחיים אני לא אומר להם. פתאום בא ואומר לי, הרב, קניתי חליפה. הרב, קניתי מקבעה. אתה? רק ככה. זה הדרך. בחיים לא מדבר. תגיע לזה בעצמך. אני צריך להגיד לך? מה אני צריך להגיד לך? תזרום בדרך שלך, בסדר שלך. טוב. הוא אומר לי, אוקיי. רבותיי, הוא אומר לי, מה עושים? מה עושים? גם אמרנו שזה מפסקת. אמרתי, הולכים לבית כנסת. אומר לי, מה עושים שם? אמרתי, הוא מתפללים. אני לא יודע להתפלל. אמרתי לו, אל תדאג, זה יבוא לך לבד. אמר לי, זה פדיחות, מה זה, כולם דתיים? אמרתי לו, כן, אל תדאג, יש לכולם רסן, לא נשכו. אל תפחד. כולם שמה, חיסונים נגד כלבת, הכל אתה מסודר לשמה. אתה בוא. הוא יורד אותי לבית כנסת, הוא קיבל עליהם דרבות. חרדים, בבית כנסת עם תליתות. שם תלית, מה עומד לידי? ואני, מה עכשיו? אמרתי לו, עד שאלה שאלות. זרום, אחי, תעשה מה שאתה רוצה. מתפללים. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, תפילת ערבית, תפילת 18, אחרי שהוא שמע את כל הסליחות, את כל הזה, תפילת 18, ושהוא שמע את כל הקל נדרה, וכל ההתחלה לחיילית תשוקתי וזה, לא שמתי לב אליו. אני תלית על הראש, לא מתחיל, זה לא מפריע לו, שיהיה בתוך עצמו. אני רואה את תפילת 18, ואדם בוכה כמו תינוק. מה? מה הסיכוי, כאילו?
ריבונו של עולם, שאני מחכה לראות מתי יוצא לעשן, מתי אני מריח סיגריה. לא יצא. קיצור, בסליחות, אני שומע אותו, אמרתי, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? סיימנו ערבית, אני רואה, עיניים שלו אדומות. ואני תשמע, הייתי מסיבות טבע, מסיבות אסית, מסיבות בייסיק, מסיבות גיהנום, בכל. ואני תשמע, לא ראיתי דבר כזה. בואי נה, יש לכם סטלות אחרות, הוא אומר. אמרתי לו, חכה, זה תחילת הסטלה, חכה מחר בבוקר. אומר לי, מתי תפילה בבוקר? אמרתי לו, 4:30. אמר לי, 4:30 אחרי הצהריים? אמרתי לו, לא, נשמע, 4:30 בבוקר. אמר לי, אני בשעה הזאת רק מסתובב. אמרתי לו, תסתובב, אני אמרתי לך מה לעשות. אמרתי לך, אמרתי לך, לא מכם מה לעשות, זה ישון, תשן. שן, דו בי שן. אין לו משהו. טוב, נראה. אני לא מדבר איתו, רבותיי, אני מחכה לראות מתי הסיגריה הראשונה, לא קרה. בוקר! אני בא לבנרו, עודד. הוא מסתכל על השעון, בואי לי, אני לא ראיתי את המספטה שעה הזאת בחיים שלי. אמרתי לו, תסתכל עליה טוב, תראה אם אתה רוצה להתחבר אליה או לא. אני הולך להתפלל, אתה רוצה לבוא? לא, לא, תלך. איך שאני מסתובב לצאת מהחדר, שנייה! אני בא! אמרתי, הוא... יצאתי, ובאתי לתפילה. 4:30 בבוקר, רבותיי, עד שעה 11 בצהריים. הבן אדם מתפלל, רבותיי, אני אומר לכם, כמו תינוק. לא ראיתי דבר כזה. אני הייתי עמום ממנו. בוכה, מתפלל. הלאה, אתה לא מכיר את התפילות האלה, בחיים שלך לא ראית אותו. אי אפשר להבין מה זה יהודי. סיימנו את התפילה, אני אומר לי, מה עכשיו? אמרתי לו, הולכים הביתה. ומה? אמרתי לו, הולכים לנוח קצת, וחוזרים למנחה. טוב, הולכים, חוזרים, מתפעלים, רבותיי, בנעילה, בן אדם התפרק לחתיכות. יצא כיפור, הוא אומר לי, לא ישנתי אפילו סיגריה אחת. אם היית מספר לי בחיים שלי שאני יכול לעשות את זה, לא הייתי מאמין. שתי קופסאות מלבורו אדום ביום. שבוע שני הוא מתקשר אליי, הרב, זו הייתה חוויה שלא ראיתי כמוה בחיים שלי. אין דברים כאלה. מה זה? איך זה יכול להיות? איך לא ראיתי את זה בחיים שלי? למה אף אחד לא הראה לי את זה? אני שואל אתכם שאלה. הייתכן שאתה תזמין מישהו אליך, תבוא אליי, אתה מזמין אותו, אתה רוצה לא לאכול, לא לשתות, לא כלום. זה הזמנה על הכיף, רק להזמין אורחים ככה. אחלה הזמנה. תבוא תבקר אותי בכיפור, אחי. תבוא, נשמה, הכל טוב. ואתה לא מבין. הבן אדם לא מפסיק לספר כמה הוא נהנה. מה ההיגיון? מה הסיכוי? אין סיכוי. רבותיי, כי ברוחניות, כשיש האזינו השמיים, אפילו אם זה בהמה, אדם בדרגה נמוכה ביותר, ותשמע הארץ, גם בגוף נכנע. אם אנחנו נבין, רבותיי, שכשאנשים פוחדים, אחד הפחדים של בני האדם, אם אני אחזור בתשובה, לא, אני לא אגיד אחזור בתשובה, כי זה נקרא, היום זה מילה גסה, אחזור בתשובה זה להיות דוס, לא אמרתי אחזור בתשובה. אם אני אשתדל לקיים את רצון השם, אני אפסיד דברים אחרים. אני אפסיד! יש מה להפסיד? כן. זבל. אתה תפסיד זבל. אולי אם היית אדם מחבורת הזבל, אתה תפסיק להיות שם. הוא היה בטוח שהוא מפסיד את הסיגריות. מנעתי ממנו? הוא רצה אותם? הגוף מאס בהם. הגוף אמר, בוא, אין מצב. אחרי תפילה כזאת, מי יכול לחשוב על סיגריה? רבותיי, זה בן אדם שמתעורר, מדליק סיגריה. איך שהוא פותח את העיניים, הוא משן ככה, עם עיניים עצומות. עוד הקורים על העיניים, והוא סוכח שחתו. הבן אדם עד מוצאי כיפור, רבותיי, לא נגע בסיגריה. מוצאי כיפור הוא בא אליי, אומר לי, הרב, תראה, אני עוד לא מדליק סיגריה. לא בא לי סיגריה. אומר, זה לא יכול להיות. מה אני רוצה לומר לכם? רבותיי, כשאדם חושב, אם אני אהיה עם הקדוש ברוך הוא, יחסר לי העולם הזה. השם אלוהיך עמך לא חסרת דבר. כך אומרת התורה. זה 40 שנה שהיינו במדבר, שהשם אלוקיך איתך, לא חסרת דבר. לומדים מכאן שאם השם נמצא בתוכך, לא יחסר לך כלום. זה הכל דמיונות של היצר הרע. רבותיי, העולם הזה משקר, אנשים חושבים, וואו, תדעו לכם. אמרתי לכם את זה פעם. התנא באבות אומר, התנא באבות אומר, פת במלח תאכל, ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן. בחיי צער תחיה, ובתורה אתה עמל. אם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. רבותיי, זאת המשנה הכי קשה בתבל.
מה התנא מנסה להגיד פה? הוא רוצה למכור תורה, לגרום לאנשים לבוא ללמוד, נכון? מה הוא אומר? תשמע, כך היא דרכה של תורה. אתה יודע מה הדרך של התורה? אתה רוצה להבין מה זה תורה? בוא אני אסביר לך. פת במלח תאכל, מה האוכל? מה שותים? מים במסורה. מה זה מים במסורה? מים שמודדים אותם עד הפס הזה אתה שותה, זהו. איפה ישנים? על הארץ תישן. וחיה, צער תחיה. ובתורה, אתה עמל. אם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך. אשריך בעולם הזה, בעולם הזה אתה תהיה מאושר, וטוב לך לעולם הבא. רבותיי, אם אתה רוצה למכור ככה תורה, אני רוצה להגיד לכם שאף אחד לא יבוא. אני אגיד לכם, משל, למה הדבר זאת אומרת? איזה בחור אחד חזר מתאילנד, טייל בעולם, עשה את כל השטויות שיכולות להיות, ואם אחד הוא חוזר מתאילנד עם רסטות, 8 קילו קינים, 14 קילו קסקסים, עוד 9 קילו של קרציות, והוא מחליט שהוא, זהו, הוא היה בבית חב"ד, הוא שמע קצת תורה, הוא רוצה לחזור בתשובה. הוא נוסע מיד לישיבה, אחד מישיבות הבעלי תשובה, איפה הראש ישיבה? הנה שם במשרד, כנס. שלום עליכם, כבוד הרב, והוא ברוך הבא, שב! הרב, אני רציתי לשאול, אני רוצה להיכנס לישיבה, אתה אומר לך, אני נראה, אני רוצה להחליף את המראה, אז אני רוצה לחזור בתשובה. אבל מכילה, אתה יודע, הרב יבין אותי, אני עדיין בהמי. אני צריך תנאים, אוכל, שתייה, אני יכול לשאול כמה שאלות, אומר לו בבקשה. הרב, מכילה, אבל אם אני נכנס לישיבה, מה אוכלים פה? אמר לו, הרב, פת במלח. זה האוכל? לחם עם מלח? טוב, אולי בשתייה נסתדר. מה שותים כבוד הרב? אומר לו, מים, לוקחים בקבוק של תינוק, שותה עד הפס הזה, זהו. אוקיי. בוא נראה הלאה. אוקיי, פת במלח תאכל, מה זאת שתה? הרב, לפחות יש איזה חדר שינה מפואר, איפה יושנים? אומר לו, איפה שאתה רואה פה, כל פינה שתראה זה חדר שינה. על הארץ תישן. על הבלטות, אתה רוצה שבחוץ גם חול. בוא נראה, עליך חיים בישיבה. חיה צער תחיה! טוב הרב, לא אוכלים טוב, לא שותים טוב, לא יושנים טוב. חיים של צער. לפחות איך לומדים את התורה, מה, חזק או בקטנה? אמרו לו, בתורה תעמל. בוא נראה, תודה רבה. על ההקשבה, don't call me, I call you, bye. מחפש אותו, ידידי. הוא לא יתקרב לרחוב איפה שהישיבה נמצאת. תגיד לי, אתם השתגעתם? על זה אתה קורא? אשריך, אני אהיה מאושר? איך אפשר להיות מאושר עם תנאים כאלה? פת עם מלח? מים במשורה? שינה על הרצפה? חיים של צער? עמל והגיעה בתורה? מה אתם? מה קרה לכם? בואי נה, אני אומר לך, התנא הזה, אני לא יודע מה קרה. משהו פה לא תקין. אם אני הייתי קורא טוב את המשנה והייתי רוצה לגרום לאנשים להגיע לישיבה, שימו לב רבותיי לשינוי קטן. כך היא דרכה של תורה, לפה עם שוארמה, שיפודים, תוספות, צ'יפס, מה שאתה רוצה תאכל. קוקה קולה, קינלי, ספרייט, אתה רוצה גם רדבול, תשתה. על מזרוני סילי פספורפדי ופר הזייס תישן. חיה סבבי בבי בבי תחיה ובתורה אתה מקייף. חבר'ה, אני מתערב איתכם, לישיבה הזאת גם לפיד היה מגיע. הייתם רואים את ליברמן עומד בדלת, מחפק כאלה להתקבל. למה אתה נא החמיר בתנאים? בואי נא, מה אתה עושה? אף אחד לא רוצה לבוא לישיבה. טעות. אני אתן לכם הבנה מה התנא רוצה להגיד לך. התנא רוצה ללמוד לך משהו. אבא הלך עם הבן שלו לפארק. פארק הלאומי, גני יהושע, שטחים שמסתרעים על קילומטרים על גבי קילומטרים. והולכים והולכים. תשמע, כיף לטייל אבל הרגליים. פתאום הוא רואה שהוא הולך עם אבא שלו, מישהו עוקף אותם. מי זה? יש לו עגלה, הוא יושב, יש לו סטיק. מה זה? נכה, בר מינה, יש לו כיסא חשמלי. יא אבא, איזה כיף לו! אני רוצה גם! איזה כף הוא מקבל בתור גם אבא שלו? שטוק! בר מינה. שלא תגיד את זה, טיפש! למה אבא, תראה איזה כיף לו. טמבל, הוא נכה. נכה יש רגליים. מי היה מחליף כיסא של נכים בעד רגליים? מי היה מוכן לקבל רולס רויס? עם העגלה מלמעלה שיורדת. כך רולס רויס, אבל עם העגלה. אתה מוכן? אמרת לי, אני תיתן לי 10 מטוסים וחלליות, לא מחליף את הרגליים שלי.
אני הולך על הרגליים, אני בריא. הוא נכה. אומר התנא באבות, רציתי ללמד אותך משהו. תקשיבו טוב רבותיי, זה מסר מטורף. כל בני העולם הזה נכים. הם בשביל ליהנות חייבים אביזרים. כיסא גלגלים על חשמל. הוא צריך מעלון שירים אותו. הוא צריך אביזרים של נכה. אתה רוצה להיות נכה? בני העולם הזה נכים, כדי ליהנות הם צריכים אמצעים צדדיים כדי ליהנות. הוא צריך קולה, הוא צריך קינלי, הוא צריך ספרייט, הוא צריך רדבול, הוא צריך סיגריה, הוא צריך זה, הוא צריך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, הוא צריך פעם בשבוע לדפוק ראש. בוא נדפוק לך את הראש לפטיש, נדפוק לך 5 קילו בתוך המוח שלך. דפוק ראש, אבל. אתם מבינים איזה מטורפים? הוא צריך מועדונים, הוא צריך סרטים, אתם יודעים כמה אביזרים? אתם יודעים כמה אביזרים של בית חילוני של בית חרדי? טלוויזיה. אין לנו. אינטרנט. אין לנו. אני יודע מה. אין! אישה. אתם יודעים מה זה להחזיק אישה שבלי תורה? כל ימיים היא עושה פרמננט. 1,800 שקל תספורת, ציפורניים, המכשפה הגיעה. תגידו לי, מה, אתם יודעים כמה כסף בחודש משקיעים אנשים רק על התפאורה? מטורף! אומר התנא באבות, תדע לך, אני רוצה ללמד לך סוד. אם אני הייתי מספר לך שיש מקום בעולם שאין שם לא שתייה ולא כלום, ובכל זאת אנשים שהם הכי מאושרים, מה היית אומר? הבלתי אפשרי! לא בלתי, לא מאושרים, יותר מאושרים מכל העולם. אומר התנא, זה אנשים שהם בריאים והם לא נכים. העולם הזה לא מדבר עליהם בכלל. אוכל. מרן הרב עובדיה פעם בא הביתה, הוא שכח לאכול, אשתו השאירה לו אוכל, הוא טעה, אכל את הסמרטוט, לא שם לב מה הוא אכל. שאלה אותו איך היה אוכל, היה אמר לה, היה מצוין, בסוף היא ראתה שהאוכל נשאר, הוא אכל את הסמרטוט. היה אוכל מצוין. הוא אפילו לא מרגיש מה שהוא עושה. לא מעניין אותו העולם הזה. שינה, לא מעניין אותו. יום אחד הבן שלו בא בבוקר, אמר לו, אבא, מה אתה עושה פה? אמר לו, מה שעה? אמר לו, 6 בבוקר. אוי, שכחתי לישון. שכחתי לישון. אנחנו שוכחים ללמוד, הוא שוכח לישון. העולם הזה לא מדבר. רבותיי, הם נמצאים בתוך גן עדן, לא רוצה לאכול, לא רוצה לשתות, לא מעניין אותי כלום. אומר התנא באבות, אני אגלה לך סוד. יש מקום בעולם שגם אם תאכל פת במלח, וגם תשתה מים בפה, גם תשן על הרצפה, גם תחיה חיים שנראים בחוץ לרוח היצר, ותעמול בתורה, לא סתם, תרומת ו... אשריך, אתה בן אדם הכי מושר בעולם. רבותיי, כשיש האזינו השמיים ואדברה, יש תשמע הארץ, גם הגוף שומע. הגוף מרגיש תענוג גם בעבודה. שלכאורה זה משהו שנראה בלתי אפשרי. כי הגוף מתקדש מהתורה שהאדם לומד. כי הגוף מתקדש מזה שהאדם שומר על עצמו ולא מטמא את עצמו. כי הגוף מתקדש שהאדם לא אוכל מאכלות אסורות, לא רואה מראות אסורות, לא שומע שמועות אסורות, לא מדבר דיבורים אסורים. הגוף עצמו הופך להיות קודש. ספר תורה קודש ונרתקו קודש. אתם יודעים, כותב התפארת ישראל. פירוש של המשניות. הוא שואל שאלה. הוא אומר, אני לא מבין, יש מצווה בתורה שנקראת מת מצווה. שלא יבוא ולא יהיה בר מן, אם אדם הולך בדרך ורואה מת שאין לו קוברים. חייב להתעסק בקבורה שלו. אתם יודעים שמת מטמא. זה הטומאה הכי חמורה בעולם. מת נקרא אבי אבות הטומאה. אפילו היה כהן גדול הולך לבית המקדש לשחוט את פסחו, לא משנה מי, נטמא למת מצווה. מה? למה מצווה דוחה את כל המצוות? כל המצוות נדחות מפני מת מצווה. כולם. מה קרה? שואל הרבי, שואל התפארת ישראל, אני לא מבין. המת כבר מת. ברוך דיין האמת. מה העניין להתעסק עם הגופה הזאת? הרי הנשמה חזרה לאלוקים. גופה, בשביל זה צריך לבדל מצוות? מה העניין? לקבור אותו. אומר התפארת ישראל, למה צריך להתעסק עם הגוף הזה? אומר התפארת ישראל, הגוף הזה זה כמו נרתיק של ספר תורה. 70, 80 או 90 או 100 שנה שחי האיש הזה, בידיים האלה הוא הניח תפילין. על הראש הזה הוא שם תפילין. בפה הזה הוא אכל מצה, בפה הזה הוא למד תורה, בפה הזה הוא התפלל. בפה הזה הוא קרא מגילת אסתר, בפה הזה הוא תקע בשופר, באוזניים הוא שמע שופר, שמע מגילה, שמע תורה. הלך עם הרגליים האלה לבית הכנסת, שכר פסיעות. הידיים האלה נתנו צדקה, הידיים האלה עשו חסד. הגוף הזה זה גדר של נרתיק של ספר תורה. לא שייך להשאיר אותו בביזיון. כל המצוות נדחות מפניו, כי הוא כל המצוות. בו יש את כל המצוות שנעשו של התורה, נעשו בגוף הזה. הגוף התקדש. הרשעים בר מינה, גופם טמא.
יש פעמים שתראה אנשים אומר, תשמע, אני לא יכול להיכנס לבית כנסת, עזוב אותי. זה לא שהוא שונא את הבית כנסת, הבית כנסת שונא אותו. הבית כנסת לא יכול לספוג אותו, הוא דוחה אותו החוצה. יש אנשים עוזבים את הארץ, אומרים אנחנו עוזבים את הארץ. הם לא עוזבים את הארץ, הארץ עוזבת אותם, הארץ מקיעה אותם, ולא תקיע הארץ אתכם, הארץ עושה... לך! עוף מפה! אתה מדמה אותי, צא החוצה, ברלה, ברלה, צא החוצה. חוצה אותך. צא החוצה. לא רוצה לראות אותך. הוא חושב, אני יוצא מהארץ. אך שאתה לא יוצא, הארץ הוציאה אותך. ולא תקיע הארץ. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, כשאנחנו מגיעים לימים האלה, יש פה קפיצת מדרגה שאין אותה בכל השנה. מה שאדם בכל השנה יכול להשיג בעמל והגיע של הרבה זמן, בימים בנוראים, בן אדם בשנייה אחת מגיע לדרגות גבוהות מאוד. תראו מה זה. יום כיפור, רבותיי, אתה תראה יהודי. מי יכול להגיע? אני שואל לכם שאלה. מי מאיתנו מגיע במשך השנה לחצי, לא לחצי, לעשירית, מהכוונה שלו והדבקות שלו בתפילה כמו ביום כיפור בנעילה? או אפילו בנחלית שהוא כתיב כניסת כיפור. תגידו לי אחד שיש לו אפילו משהו בסגנון דומה. אין מצב. איך זה יכול להיות? וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם. הקדוש ברוך הוא מתאר אותנו. כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תתארו. אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם. אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים? לפני השם. ומי מתאר אתכם? גם השם. אומר רבי עקיבא, מה מקווה מתאר את הטמאים? איפה הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. מקווה מתאר אדם טמא? אדם טמא. היום אין לנו דיני טומאה וטהרה. אבל בזמן המקדש, זב, מצורע, בעל קרי, יולדת, כל אלה שחייבים טבילה, אחד דם שנגע בשרץ, נגע ב... צריך טבילה. ואם לא, הוא טמא. טמא זה מתבטא בביאת מקדש, זה מתבטא באכילת קודשים, זה מתבטא באכילת תרומה. יש לו מגבלות. תגידו לי רבותיי, אדם שנטמא, טבל במקווה ומה נהיה? עלה טהור. כל גופו נכנס למים של 40 שיעה, כל גופו, אפילו שערה אחת בחוץ, לא טהור. כולו. נכנס פנימה, יצא כמו תינוק שנולד, כקטן שנולד דמה. יודעים מה זה? הוא דומה לתינוק שנולד. כמו התינוק נמצא במעיים של אמא שלו בתוך מי שפיר, גם זה נכנס, יצא חדש. אני סיפרתי לכם, אני אספר לכם את זה עוד פעם, לחדד ולחזק את האמונה בליבנו. אני לא צריך את זה, האמינו לי, אני מאמין במה שחזל כתוב, זה כאילו אני רואה את זה חי. מי שבאמת מאמין לא צריך את הסיפורים האלה, אבל זה צריך לחזק אותנו. אנשים אומרים, בשביל מה צריך תבילת כלים? תגיד לי, שטוב את זה בברז, חייל רסק. מה אישה צריכה לטבול? מה אין לנו בבית, תמבטיה, יש לנו אקונומיקה. שפוך עליה סנט מורית. סנט מורית זה לא מוריד טומאה. אין שום תכשיר, לא של סנו ולא של יעקובי ולא של אף אחד. עוד לא ימציאו ולא ימציאו בעולם תכשיר שמתאר. יש רק משהו אחד, התורה מזהירה, אך, אתם יודעים מה זה אך? כל אחין ורקין שבתורה למעט, אך ורק בא למעט, רק, אך מעיין ובו מקווה, מה אם יהיה טהור? אם אדם לא יטבול במקווה, ילך בכל מימות שבעולם, זה לא דין של מקווה, זה לא דין של דבילה ב-40 שעה, לא יעזור לו שום דבר, נשאר טמא כשהיה. נשאר טמא כמו שהיה. אדם חי עם אישה, היא לא הולכת למקווה שתתקלח בכל הספה שיש בעולם. ותעשה את כל התמרוקים, הרי תמאה ומתמאה בר מינן, לת מסעבו תקיפו בעלמה כי מסעבו דנידה. אומר הזוהר הקדוש, אין תומעה חמורה וחזקה בעולם כמו תומעת הנידה. אוי לא לאותו אדם שנטמא בתומעה הזאת. אוי ואבוי. אנשים לא מבינים מה זה החומרה של הדבר הנורא הזה. והנה רבותיי, המקווה מתאר, אז השיעורים שבה צריך לטבול כלים. מה העניין לטבול כלי באמת? בוא נשאל. קניתי כלי מגוי. כלי שייך לגוי. תוצרת סין, תוצרת יפן, תוצרת גנם. עשה את זה גוי. או אפילו בארץ, מוחמד יצר את זה. אין בזה הבדל בין עובד עבודה, זה לא עובד עבודה זרה. בתבילת כלים אין הבדל. גם אם ייצר את זה בארץ, מוחמד, לצורך העניין, בטול קרן, או ייצר את זה בג'ינין, לא משנה איפה, אדוני, זה חייב תפילה. אלא אם כן ייצר איזה יהודי וזה בעלות יהודי. זה משהו אחר. צריך לטבול את הכלים. למה? מה העניין של טבילת כלים?
כדי להוציא אותו מרשות הטומאה לרשות הטהרה. כמו טבילת הגר, אומרים התוספות. גר, למה טובל? הוא היה עד היום שהכנסית רעה אחרה, טבילה, יוצא חדש. גר צריך מילה וטבילה. מילה לשם גירות וטבילה לשם גירות. הוא מברך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו, כן? על טבילת הגר. ככה הוא מברך. ויוצא השתפח שמו חדש. כקטן שנולד דמה. יופי. איזה יופי לנו, יש לנו מקווה. אז המקווה מתאר. אותו דבר כלי, היה ברשות הגוי שייך לסיטרא אחרא, טפלנו אותו, יצא חדש. עבר מרשות הסיטרא אחרא לרשות ישראל. כמו גר שנולד. רבותיי, היה איזה גוי אחד שהגיע לארץ, היה איזה גוי אחד שהגיע לארץ, והוא רואה דברים. מה זה רואה דברים? הוא עושה כנסים, הוא עושה כנסים, מגיעים המונים לראות אותו, אנשים נותנים לו את הטבעת שלהם, את השרשרת, חפצים אישיים, הוא מחזיק את זה ביד, הוא אומר לך את כל ההיסטוריה של הדבר הזה, מי לבש אותו לפני, של מי זה היה, כמה עבר עליו, מטורף! אנשים יושבים עם פה פתוח. הגיע לשם אחד חרדי, אמר, רוצה לבדוק מה עם האיש הזה. הוא שאל, מי רוצה להביא לי משהו? אישה אחת נתנה לו את הטבעת שלה. או, הבעל שלה לא הבין מה הוא הולך לחטוף. זה מחזיק את הטבעת, אמר לה, הטבעת הזאת, זה בעלך נתן לך שתחתן איתך, אבל זה לא, זה גם האישה הראשונה שהוא לקח והביא לך את זה. היא התחילה לצעוק עליו. עכשיו, הוא לא יכול להכחיש, זה אמת. טק, טק, טק. היהודי החרדי שלנו מרים אצבע, הוא אומר לו, אני יכול, הוא אומר לו, בוא. הוא נותן לו טבעת, הוא אומר לו, זו הטבעת של אשתי. בבקשה. אבל אתה, בן אדם עושה ככה. מחכים, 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 מחכים. הוא אומר, זה לא יכול להיות. מכינו כך לדבר כזה. שנייה. 10 דקות. לא. תגיד לי, מה עשית על הטבעת? אני אגיד לך מה עשיתי? רציתי לראות איך זה עובד. כי הטבעת הזאת של אשתי כבר 20 שנה, לקחתי אותה לפני שבאתי פה והטבלתי אותה במקווה. הוא אומר לו, הטבעת שהטבלת במקווה, זה עשה לה ריסט, הוא מחק את כל מה שהיה לפני זה. אתם שומעים מה זה טבילה במקווה? זה מוחק את ההיסטוריה. הכלי הזה היה של גוי, טק, טבל, נמחקה ההיסטוריה. מוחמד, הוני לא מכתוב מוחמד. אתה יודע מה זה? אין מוחמד, מת! הוא אומר לו, תשמעו, אמר להם, תשמעו, עם מנהגי ישראל אני לא יכול להתעסק. אמר, מקווה, אל תביא לי דבר כזה, אני לא יכול לקלוט, זה נמחק. טבלת במקווה? זה ריסט. זה ניקיון. רבותיי, ביום כיפור הקדוש ברוך הוא עושה לנו טבילה במקווה. כמו שטובלים במקווה, הייתה טומאה, יצאת נקי, הקדוש ברוך הוא כביכול הוא המקווה שלנו. טבלת בקדוש ברוך הוא ביום כיפור. הטבילה היא בתוך הקדוש ברוך הוא כביכול. מקווה ישראל השם. ואנחנו יוצאים נקיים. מה ההיסטוריה של היהודי הזה? מסתכלים כוחות הדין והטומאה. מה איתו? איפה העבירות שלו? זה לא יכול להיות, זה לא. בואו נראה, זה צדיק, אין לו עבירות. מה זה? השם מחק את הכל, כי ביום הזה יכפר עליכם. לתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם, תטהרו. רבותיי, ראש השנה זה הכנה ליום כיפור. מטרת ראש השנה, תכלית ראש השנה, זה יום הכיפורים. תכלית יום הכיפורים, זו תפילת הנעילה. זאת אומרת, השיא השיאים שמגיעים אליו זה תפילת הנעילה. אנחנו איך צריכים להתכונן לזה? לא באים נופלים הנעילה. מתכוננים לנעילה כבר מתחילת אלול. מתכוננים לנעילה כבר בראש השנה. התפילות של ראש השנה, רבותיי, שם אני מתאמץ. אנשים חושבים, הולכים לבקש מחילה ביום כיפור ממי שפגעו בו. למה אתה מחכה לכיפור לבקש מחילה ממי שפגעת, לא? למה לא תלך לבקש ממנו מחילה לפני ראש השנה, שתבוא כבר בראש השנה עם דף נקי? למה הוא שומע צריך להיות כתוב שם בספר שלך כתמים? יש לו בעיה עם פלוני, יש לו בעיה... למה? תבוא מהתחלה נקי. תתכונן בראש השנה כאילו זה כיפור. אתם יודעים שבנביא מוזכר יום כיפור בשם ראש השנה. גם הוא נקרא ראש השנה.
זאת אומרת, ראש השנה שלו בחינת של יום הכיפורים, כיפורים שלו בחינת של ראש השנה, זה אחד מדביק את השני. אז אני ביום כיפור השנה כבר רוצה להיות נקי וטהור. אז אני עושה את כל העבודה כדי להגיע לראש השנה, ליום המשפט, לא לחתימה, ליום המשפט בכתיבה כבר לבוא ראוי. אז להתאמץ, אז להתפלל, אז לעשות מעשים טובים, אז לעשות חסד, אז לעשות צדקה, אז לכבד את ההורים, לבקש מחילה מהוריו. איי, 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 כמה הדבר הזה חמור. אנשים לא מבינים מה זה. הגמרא אומרת שזה מצווה החמורה שבחמורות. המצווה הכי חמורה בתורה זה כיבוד הורים. חמורה שבחמורות קורה לה הגמרא. הכי חמורה. עד כדי כך שהיו תנאים, היה רבי יוחנן, היה ריש לקיש, רבי יוחנן אמר, אשרי מי שלא חמאן. אתם יודעים מה זה? אשרי אדם שנולד, כשהוא נולד בלידה, אמא שלו מתה, ולפני הלידה אבא שלו מת. זאת אומרת, הוא נולד יתום לגמרי, שלא ראה את ההורים שלו בחיים, אשרן. למה? שהוא לא התנסה בניסיון הקשה הזה של כיבוד הורים. כי זה ניסיון שכמעט אי אפשר לעמוד בו. תבינו כמה אדם מחויב בזה. לא, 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 אל תתבלבלו. הרב אמר בשיעור, פורש. אז אני רוצה להגיד מה אמרתי בשיעור. הגמרא במסכת קידושין אומרת, כתוב בפסוק, איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותי תשמרו, אני אדוני. שואלת הגמרא, אני לא מבין. מה הקשר בין מורה אב ואם, תיראו, צריך לפחד מההורים, ואת שבתותי תשמרו, מה קשור עכשיו שמירת שבת לכיבוד הורים? עונה הגמרא, אתה יודע מה זה בא להגיד? הרי שבא אליו אבא שלו ביום שבת ואמר לו בגזרת כיבוד אב, אני אבא שלך, נכון? אתה הולך לשיעורים, נכון? אתה חוזר בתשובה, בוא נראה איזה בעל תשובה אתה. אתה יודע לכבד את ההורים שלך? יופי. עכשיו שבת? לא מעניין, תדליק לי את המזגן. כיבוד הורים, אבל שבת אסור. תדליק את הגז, תעשה לי קפה, קפה בפינג'ן. לא רוצה מהקומקום של אחים אתם הדתיים. שבת, תביני, עם קיימה ככה של הטורקים. לשמוע לו, לא לשמוע לו. אבא ביי בטענה. כתוב כבד את אביך ואת אמך, ישימו ואביו תיראו. יאללה, תעשה לי. לשמוע או לא לשמוע. אומרת הגמרא לכם בפסוק ואמר, איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותיי תשמורו, אני השם. אם יבוא אבא שלך ויאמר לך, חלל את השבת בגזרת כיבוד אב, בפסוק ואומר, ואת שבתותיי תשמור, אתה יודע למה? אל תשמע לו. כי אני השם! מה זה אני השם? נכון שאתה חייב לכבוד אביך, אבל גם אתה וגם אבא שלך חייבים לכבודי. איך תשמע לאבא שלך שרוצה למרוד בי? לא תשמע לו, לא תובה לו ולא תשמע לו. רבותיי, זה צריכים לדעת. זה צריכים לדעת. אנחנו לא שומעים בכל אף אחד לעבור על רצון השם. לא משנה מי זה יהיה ומה זה יהיה. אנחנו הולכים בקו ישר עם הקדוש ברוך הוא. אסור לאדם. תראו מה כתוב כאן. שיחת לא לא. בניו מומם דורי כשופטלתו. אנשים חושבים שאם הוא עושה השחתה, הוא עושה דבר רע, הוא משחט, עושה משחית לשם. שיחת לא לא. בניו מומם. אם עשית השחתה, בניו מומם. אתה הבן שלו במום בך. הפגיעה היא אישית ישירה בך, ירית לעצמך ברגליים. על השם תגמלו זאת, עם נבל ולא חכם, הלא הוא אביך, קניך, הוא עשיך ויכונניך. יצר הרע ינסה כל החיים לטשטש לך את הסימנים, לטשטש לך את הדרך, להראות לך, בוא תוריד קצת מפה, יצר אף פעם לא אגיד לך, לך תהיה חילוני, לך תהיה גוי, לך תחלל שבת. אין מצב, הוא לא יכול. אין אומר לו יום אחד לך לעבוד, אלא מה אומר לו? היום עשה כך. שיטת הסלמי, הפרד ומשון. אתה צריך יותר מדתי. את המצווה הזאת לא צריך. תעשה ככה. טלוויזיה שלא נורא. איזה חוף מעורב. רק לרבנים. לאט לאט. עד שהוא ייקח אותך בשבת לים. וזה לא רחוק. שיטה שלו זה שיטת הסלמי. תראו כל אלה שירדו מהתורה. מה חשבת? יום אחד הוא קם זרק תקליפה יש חילן שבת. בנפש לא יכולה לעבור מעבר כזה אחד בחיים לו. פה, במקום הזה, היה לי ישיבה. פה, ברוך השם, מלא אברכים יצאו פה. ילדים שהיו זרוקים ברחובות. פה הייתה לי ישיבה. הקטע הזה שאתם יושבים פה היה פנימיה, היו ישנים, שם היה מקלחות. היינו לומדים פה.
והיו לי פה שני תלמידים שבאו, היו ביחד, כמו חברים, כמו אחים. קרובי משפחה אמנם, אבל כמו אחים, כל הזמן. ועמדו אצלי פה איזה שנתיים, יום אחד שניהם באים אליו, אומרים לי, כבוד הרב, תודה רבה, היה נעים, אנחנו רוצים קצת לצאת, אתה יודע, לפרוס כנפיים, להזכיר דירה. אומרים, מה להזכיר דירה? להזכיר דירה זה עבירות, מה אתם רוצים לצאת מהישיבה? לאן? תדחקו פה, תגדלו, תתחתנו, לאן? אנחנו כבר זהו, מספיק. אמרתי להם, אני מזהיר אתכם, זה לא טוב. ויגרום לכם לנפילה, אתם תרדו מהדעת, חלילה, לא תניחו תפילין לשבת. חס ושלום, בחיים אין מצב. אמרתי להם, אין מצב? אני מתערב איתכם, הלוואי שאתבדה. אם אתם לא תהיו בישיבה, אני לא יודע, אני מקווה שזה לא יקרה. אבל אני אומר לכם שיש מצב מאוד גדול שלא שבת ולא תפילין, גם כיפה לא יהיה לכם על הראש. אתם לכם צחקו. לא עבר הרבה זמן. שנה או שנה וחצי פגשתי אחד מהם. נראה אותו בלי כיפה. אבל וחפוי ראש כמו אמן. אמרתי לו, מה נשמע? אתה יודע, בסדר. אני לא תגיד לי, מניח תפילין? לא הרב. שומר שבת? לא הרב. אמרתי לו, אין מצב! אין מצב! אין מצב! אמרתי לו, ראית איך יש מצב? אתה לא האמנת כמה יש צער האלוף, אה? אמרתי לו, תגיד את האמת. איך העזת לעלות פעם ראשונה בחיים שלך על רכב בשבת? אני רב לכן, תגיד לך את האמת. פעם ראשונה לא רציתי לעלות, הזדעזעתי במחשבה, חברים תפסו אותי, אמרו לי, יאללה אתה, משכו לי את היד, נכנסתי לאוטו. כל הדרך רעדתי. פעם שנייה, לא כל כך רעדתי. פעם שלישית, הרגשתי כמו ביום שלישי. אין שבת. יצר הרע הוא אלוף העולם. אתה פשוט לא מבין כמה הוא מומחה. אתם יודעים, פעם היה האריה מסתובב ביער, מסכן רעב, לא מוצא אוכל. פתאום הוא קולט איזה זאב, טרף, הביא טרף טוב, איילה. האריה בא, בום! שם את היד למעלה, אומר, שלי. הוא אומר שלך. שלי! זוז מהר כפי שאתה תהיה הכינוח שלי. הצידה! הוא לא, בא, בא, זה איזה מין עולם זה, מה? אתה, מה אתה גונב? אומר לו, מלך פורץ גדר לעשות לו דרך, זה הלכה. הוא, וואה, אריה חרדי. חרדי גנב. אומר לו, תגיד לי, מלך פורץ גדר לעשות לו דרך, אבל כתוב, מלך במשפט יעמיד ארץ. איזה מין מלך אתה שאתה לא שומר על משפט? הוא לא תגיד, מה אתה רוצה עכשיו? אבל אתה יודע מה? אם אתה באמת מלך, ואתה באמת בן אדם, מלך נורמלי, ומכבד את עצמך, הנה יש פה שועל, ישפוט השועל ביני וביניך. אתה יודע מה? טוב. קרא לשועל. מה אתה אומר? זה אמר טענות שלו, זה אמר טענות שלו. השועל חושב, חושב. מה אדוני המלך לנראה, יחלוקו. כמו המשנה הראשונה בבבא מציעה, זה אומר כולה שלי, זה אומר כולה שלי, יחלוקו. שועל חרדי עם זקן, יחלוקו. יופי. איך הוא נשמע השועל? בחור זהב, נכון? כולם מסתכלים עליו בהרצה, וואלה איזה יופי. יאללה. טוב, אדוני השועל בכבוד, תחצה את הנבלה לשניים וחצי לא חצי לי. טוב, צריך לשקול את זה שיהיה בדיוק. שם אוזניים השועל, חתך לחצי, שם חצי פה, חצי פה. עכשיו הוא רואה, רגע, פה יש יותר. הלך לצד השני, אכל, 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 זה ירד. עכשיו פה נהיה יותר. אכל, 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 פה נהיה יותר. אכל, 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 פה נהיה יותר. עד שגמר את הכל, נשאר כזית, אמר להם, תתחלקו בזה. אתם מבינים, זה עץ הרע. אוכל מפה, אוכל משם, עד שאתה תישאר עם המקל ביד. הוא יאכל לך גם את הראש. תקשיבו טוב. מי שיורה ברגליים, הוא יורה רק לעצמו ברגליים. אם אדם יבין וידע שאתה משתף פעולה עם האויב, הראשון שמכרת את עצמך לו זה האויב. האויב יהיה איתך. יהיה איתך, כי אתה משתלם לו עכשיו. כשיגמר לו ההשתלמות, כשיגמר לו הרווח ממך, הראשון שיהרוג זה יהיה אותך. אתם יודעים את זה, נכון? זה כך בעולם. כל עוד התרנגולת מטילה בעצי זהב על הכפר. היא סיימה לשחיטה. ככה זה עובד. אינטרסנטיות לשמה. אף אחד לא אוהב אותך. אם אנחנו לא נבין את זה, רבותיי, זה נורא והיום. צריכים לדעת, רבותיי, יצר הרע חפץ ברעתנו. היום הוא איתך,
אתה יודע מחר מי זה? מי זה היצר הרע? הוא השטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות. מי שיבוא לקחת לך נשמה זה אותו אחד שהיה חבר שלך. בוא לפה, בוא לשם. מה זה אתה? מה חשבת מזה? אני הראשון אכתוב לך את המוח. הייתי חבר שלך? בחיים לא הייתי חבר שלך. אני הייתי מה שנקרא, איך קוראים לזה? סוכן כפול? סוכן כפול. נראה לך שאני חבר שלך. אני הייתי השונא הכי גדול שלך. היצר הרע נקרא שונא. כי הוא שונא שלך. רוצה להפיל אותך. הוא לא רוצה שיהיה לך טוב. היחידי שרוצה שיהיה לך טוב זה הבורא יתברך. רבותיי, בזה אני מסיים. ראש השנה, כל השנה יש לנו שני מלכים כביכול ששולטים עלינו. מי זה? מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ומצד שני, מלך זקן וכסיל, שזה יצר הרע. ראש השנה, תן לו בעיטה, תוציא אותו ותגיד לקדוש ברוך הוא. רבונו של עולם, ותמלוך אתה השם לבדיך. אני רוצה שרק אתה תמלוך עליי. אני לא רוצה אף אחד. אני שונא אותו. אני יודע שהוא בא לרעתי, אני יודע שאתה האוהב הכי גדול שלי. אתה האבא שלי, הלא הוא אביך, קניך, הוא עשיך ויכול אליך. אנחנו כל השנה שוכחים את הקדוש ברוך הוא. שוכחים ממנו. נזכרים בו ביום הכיפורים. בראש השנה, לא טוב. צריכים רבותיי לדרבן את עצמנו להמשיך לזכור את השם. צריך לבוא כל השנה לשיעורי תורה. כל השנה לבוא ולחזק את עצמנו. אח שלי, לא צריך להיות כיפור בשביל לבוא לבית הכנסת. יש אנשים שצריכים להרוג את אבא שלהם שיגידו, יבואו להתפלל. שאבא שלו מת, הוא בא להתפלל. שאבא שלו מת, הוא שם טישו על הראש, בורא בריאה עץ. אין לו כיפה, יש לו טישו. יש לו טישו, בורא בריאה עץ. מה זה אחי? זה מזונות, אה? מזונות. תגיד לי מה אתה באמת, אבא שלך צריך ללמוד בשביל שתברך. אבא שלך צריך ללמוד שתניח תפילין. באמת. המגיד מדוב נעלה ושלום, אומר על הפסוק, צור ילדך תשי, פרשת שבוע שלנו, בתשכח אל מחולליך. אומר, מה זה צור ילדך תשי? השם ברא את האדם עם דבר שנקרא שכחה. שכחה, כולנו יודעים מה זה שכחה. שכחתי, שכחתי, אתה לומד למראה, אתה שוכח, אתה לומד לך, שכחת את ההלכה, אתה שוכח מה רצית לקנות, אשתך שלחה אותך לקנות, אתה שוכח, וזה אסון. זה אסון. מי ששכח לקנות מה שאשתו אמרה לו, חוזר בגלגול. בגלגול חזרה לסופרמרקט. מה זה בגלגול? הוא מתגלגל מכל המדרגות. אז יש כאלה הולכים ברשימה. שאלתי מישהו פעם, מה זה ביד שלך? הוא אומר לי, זה גזירת הכתוב. זה אשתי כתבה. זה או כתוב או גזירה, או גוזרים אותך לשניים. תעלית מה אתה עושה. אז זה גזירת הכתוב. אז צור ילדך תשי, השם נתן לאדם מתנה שנקראת שכחה. מה זה שכחה? שכח. אומר, מגיד מדובנה, משל, למה הדבר דומה? בזה סיימתי, אומר, משל, היה אדם אחד, שמו איזה סיפור מדהים. היה אדם אחד שהיה עשיר גדול, עשיר גדול, מלווה כסף לכולה. ממש עשיר ברמות, מלווה כסף לבנקים. אבל אתם יודעים, גלגלו שחוזר בעולם, מסכן, התחיל להתמוטט, נעשה עני מרוד. מלווה כסף מזה, אתם יודעים, אדם מדמיין, מה, אני הייתי עשיר, אני אלווה מזה, אני אשקם את עצמי. אבל ההלוואות רק קברו אותו יותר. הוא נהיה חייב יותר, הוא חייב יותר, והוא לא יכול להחזיר. הוא חייב כבר מאות אלפי דולרים. מה אני עושה? הוא לא יודע מה לעשות. יום אחד בא חבר שלו לראות אותו בבית, רואה אותו שותה וודקה, כוסית אחרי כוסית. בוא נובש לך, אחי. אומר, עזוב, הולך לשים חבל. מה אתה תדבר כאחד הנבלות? איך אתה מעז לדבר ככה יהודי? אלא יהודי, יהודי, למה אתה מתנסה בניסיון שלי? מה יש לך? אבל אתה יודע איך הוא התמוטט, איך נפל מנכסיו. כל שנייה דופקים בדלת, זה דופק כבר 100 אלף דולר שלי. כל, איך אני יכול לחיות? אין שנייה. אומר לו, אני תמתין פה. 10 דקות עבר, 6 אנשים ב-10 דקות. מה עם ה-100 אלף דולר? נו, מה אתה חושב לך? כל רגע, אומר, תגיד, אפשר לחיות לך? אומר לו, אתה צודק. אבל יש לי בשבילך פטנט אח שלי. בלי חבל. אומר לו, מה הפטנט? דבר. אומר לו, תשמע, הבא בתור שידפוק בדלת, אתה תפתח את הדלת, תראה כאן הזקן שלך. צריך אותם מדרוב. אנשים, יצא קול בעיר, פלוני מסכן, דח מוחו. הלך לו הכסף, גם המוח שלו הלך. מי יבוא לבקש כסף ממשוגע? ואתה תנצל. אמר לו, אחי, תגאות! תגאות! תודה! הוא הלך הביתה, רבותיי הראשון שדופק, זה ירק על הזקן. משה! משגע אותו. אנשים... השני בא השלישי קיצור כל העיר, משה דח מוחו, משה נדפק, וכולם חכמים על ה... מסכן, הלך הכסף, מה לעשות?
אותה עברה שנה, אותו חבר שנתן לו את ההצעה, דופק בדלת. משה, מה העניינים, אחי? אתה יודע, אתה חייב לי 50,000 דולר. מה שמך? עליי אתה בא עם זה? אני לימדתי אותך, יא מחלוע. זה המגיד מדובנה אומר. צור ילדך תשי. השם הוליד אותך בעולם עם שכחה. למה השם נתן שכחה לאדם? מי יודע? מתנה. אם אדם לא היה לו שכחה, אדם היה מת. בר מינן, אם מישהו נפטר לו, או גנבו לו משהו ואיבד איזה משהו גדול, הצער הראשון שהיה לו לא היה משתכח ממנו. הוא לא היה מחזיק מעמד, הוא היה מת. שימו לב בר מינן, אדם שמישהו מת לו, יכול לאכול משהו? לא יכול לאכול. איך אחר כך הוא יכול לאכול? גזירה על המת שהשתכח מן הלב. תוך שנה, 12 חודש, מת משתכח, שנאמר, נשכחתי כמת מלב, הייתי ככלי עובד, 12 חודש. אבל זה לא 12 חודש, בום! זה כל פעם, עוד שנייה, כל פעם זה יורד עוד טיפה. שעד שהבן אדם נרגע, הוא יכול לאכול. אם זה היה כל הזמן אותו דבר, כמו הרגע שנפטר לו מישהו בר מינן, הוא לא היה אוכל אף פעם, הוא היה מת מצער. אז השם נתן לך מתנה שתשכח. שמה תשכח? את הצערות שלך. צור, ילדך תשי, צור זה הקדוש ברוך הוא. צור, אין צייר כאלוהים. נתן לך שכחה. ותשכח? את מי אתה שוכח? אין מכל אליך. את מי אתה שוכח? לא את הצערות, אתה שוכח את השם. מי אתה? תגיד לי, מחלוע, נתתי לך את השכחה שבאת הזאת, אתה שוכח אותי? אותי שכחת? את הכל הוא זוכר. רק את השם הוא שוכח. ישמר אליך פן תשכח את אדוני אלוהיך. רבותיי, אנחנו נמצאים סמוך ונראה לראש השנה. לזכור את הקדוש ברוך הוא, להכניס אותו לתוך הראש שלנו עמוק ושלא יצא משם. לתוך הלב שלנו עמוק, שיביתי השם לנגדי תמיד. ואז ודאי רבותיי נזכה בעזרת השם, שהשם יתברך יאמר די לדבר.